אתמול הגיעה אלינו מתנה מאוד מיוחדת, אלינו ובכלל הרבה משפחות של פצועים, מפת ארץ ישראל שפיתח חובב, וממש מפת ארץ ישראל על מגנט. כבר באותו, ממש כמה שעות אחרי שקיבלנו את זה, הילדים שלי הסתערו על המשימה והרכיבו את מפת ארץ ישראל. אני חושב שזו מתנה מאוד מיוחדת, כי יש בזה גם משחק ופעילות וחוויה משותפת משפחתית, וגם משהו ערכי של ארץ ישראל. בסוף כולנו נפצענו ונתנו את מה שאפשר בשביל ארץ ישראל, הארץ הזאת המיוחדת שלנו, ולקבל ככה מתנה שסוגרת את המעגל של לדעת של כל ארץ ישראל, לראות את המקומות, לראות את היישובים, לראות את הערים. באמת תודה רבה לכולם, וזה משמח ומחזק את הלב. בכלל, כל מתנה שהיא לדעת שעם ישראל נמצא איתנו ונותן כוח ושותף איתנו במאמץ הזה של הפציעה וההתמודדות בכלל. אז תודה רבה, בשורות טובות.